בסרטון זה אני אסביר על תהליך של שינוי סטטוס. שימו לב שניתן לשנות מסטטוס מסוים לסטטוס אחר רק לפי ההרשאה המתאימה שהוגדרה במערכת. תחילה, ניגש לדוח שבו אנחנו יכולים בעצם למצוא את הפריטים ואת העצבות ואת הסטטוסים הרלוונטיים מכל כמות. נוכל לבצע סינון בהתאם לצורך, לבחור את הפריט המתאים, את הלוקיישן ואפילו את הסטטוס שאנחנו מעוניינים למצוא. לאחר שביצענו סינון, נוכל לראות את התוצאות. במקרה הזה, בחרתי את הפריט מתנול ואת מספר העצבה הזו שנמצאת כרגע בכמות של 200 בסטטוס הולד. ניקח את מספר העצבה ונעתיק. ניגש לפריט מתנול. נגלול מעט מטה וניגש ל-Inventory Details, Inventory Numbers. נוכל לבצע לפי מיקום ונחפש את מספר העצבה הרלוונטי. ברגע שמצאנו את המספר של העצבה, נוכל ללחוץ על המספר ויפתח לנו חלון עם כל הפרטים הרלוונטיים. מהחלון הזה נוכל לבצע את שינוי הסטטוס על ידי לחיצה על Inventory Change. ברגע שלחצנו על Inventory Change, יפתח לנו חלון של שינוי סטטוס. בצורה אוטומטית ייכנס לנו התאריך, המיקום, הסטטוס שכרגע העצבה נמצאת בו, שזה הולד, ונוכל לבחור לאיזה סטטוס אנחנו מעוניינים להעביר. במקרה הזה אני בוחרת ברליס. שימו לב שכל הפרטים של העצבה, הכמות והעצבה עצבה כבר מוכנסים לנו בצורה אוטומטית. מה שנצטרך זה רק ללחוץ על סייב, והעצבה והכמות ממנה תעבור לסטטוס רליס.